אוקיי. עכשיו בואו נראה את עצמם. דברי רגע, שומעים? שלום. שומעים? תדבר רגע. ברכה והשלום. לא צריך לעשות כל רדיף שלום, זה בסדר. אוקיי, אפשר, יאללה. יאללה, התחלנו. טוב, אז אנחנו עכשיו בעוד פרק של Just Do. הפעם זה פרק נראה לי יותר מעניין. אני מאמינה שהוא יותר חושפני, יותר פתוח. תכירו קצת אותי יותר. אני הפעם יושבת עם בעלי. אפשר לקרוא לך הרב. הרב ישעיהו פסורסקי. אפשר לקרוא לי הרב הגאון. אם אנחנו לא נדבר על הזוגיות, אני עוד מעט אספר על איזה אישה שהייתה רגילה לקרוא לבעלה מורנו ורבינו. אוקיי, אז אנחנו כבר נגיע לזה. בעלי הרב הגאון ישעיהו פסורסקי. יש כאן הרבה שאלות מאוד מעניינות שעניינן אנשים, ולמה דווקא בעצם בחרתי להביא אותך סוף סוף לפודקאסט איתי. אני חושבת שבסופו של דבר, נכון שזה העסק שלי, ואני בפרונט, אבל בסוף, אם לא היה לי סוף יום, לבוא אליך, לצעוק עליך, לבכות לך, להתרגז לך, שיהיה מישהו שבאמת יטפל בסופו של דבר בעניינים, אני לא חושבת שהעסק הזה היה קם ומצליח וממשיך, בלי הביטחון שאתה נותן, בלי הגב שאתה נותן, וכמו שתמיד אומרים, אחרי כל בעל גדול עומדת אישה גדולה, משהו כזה, נכון? כן, אז היום זה כבר התקדם האמת לכיוונים שבמקרה אחרים. שלנו, אומנם אתה לא רק עומד מאחוריי, אתה לגמרי הכל, אבל כאן בעסק שלי אתה באמת מאחורי, אני לא יודעת אם אני אישה גדולה, אבל מאחוריי ברור שעומד אדם גדול. טוב, אם נותנים את הקרדיט, אתה מקבל אותו. עוד משהו שהרבה לא יודעים, שאתה עוסק בתחום הטיפול, אתה למדת המון דברים ועדיין לומד. זה תחום שמאוד משך אותך, אני חושבת, מאז שהכרת את עצמך, ויש לך הרבה כלים, אני חושבת שחלק מהכלים אני גם מקבלת אותם, גם בלי לשים לב, איכשהו אני הופכת להיות מטופלת. לכן היה לי באמת חשוב שגם הכירו אותך, שיבינו מי עומד מאחוריי. צריך בסופו של דבר זה לא הצלחה שלי, זה הצלחה של שתינו, זה יכול להיות גם כישרון של שתינו, אבל ברוך השם כרגע אנחנו בהצלחה בסייעתא דשמיא. אז בוא תספר על עצמך, מי אתה, מה אתה, חוץ מלהיות בעלי, ונתחיל עם כל השאלות מאוד מעניינות שהביאו לנו. אני אתחיל שאני בגדול אברך כולל, יושב בכולל ולומד, הרבה שנים ברוך השם. לומד, בודק סגנונות של לימוד, בודק מה מתאים לי ללמוד, איך מתאים לי ללמוד, ויושב ולומד בהתמדה. וכמו שגיטי אמרה כבר שבאמת מאז שאני מכיר את עצמי, אז בנוסף לכל התחום של הלימוד, ללמוד תורה ולהתמיד בתורה ואת כל העניינים של עבודת השם, התחום של הנפש תמיד מאוד משך אותי ודיבר אליי. כבר בישיבה, הייתי באמת בישיבה שבאמת התחום הזה, הנפשי, רגשי, היה באמת מאוד מיוחד. רוצה להתייחס לישיבה? איזה ישיבה? כן, אז אני למדתי בהתחלה בישיבת טיפוח, כמה שנים, ואז עברתי לישיבה, אני הייתי אחד מהמייסדים, של ישיבה שהיום נקראת ישיבת נתיב הדעת, ישיבה מאוד מוכרת, יותר מוכרת בשם קפלן. של המשגיח שם זה ישיבה מיוחדת שמי שפתח שם את הישיבה בשנים משאר הישיבות זה לא הראש ישיבה והוא אסף לעצמו כל מיני אנשים שיעזרו לו, למי שפתח את הישיבה זה משגיח. משגיח שהוא חשב שהגיע הזמן שמשגיח יפתח ישיבה. ובהתאם לזה שהוא פתח את הישיבה, הוא באמת, הישיבה שמה דגש מאוד גדול, לא רק על התחום הלימודי, השכלי, האינטלקטואלי, זה דבר מאוד חשוב, ללמוד תורה הרבה שעות וימים בהתמדה גדולה. יש גם את כל העניין של החיבור, את החיבור הנפשי, את החיבור הרגשי לקדוש ברוך הוא, לתוירו, לכל עבודת השם באופן כללי. וסתם באמת הרב נפתולי קפלן, שהוא המייסד של המשגיח של הישיבה, באמת הוא עדיין ברוך השם, שהשם יאריך ימיו בטוב, אנחנו אומרים בשנותיו בנעימים, ברוך השם כבר מבוגר מאוד. והיה לו כזה הוא היה יושב באיזה חדר כזה בצד של הבית מדרש, והיה קורא לבחורים, והיה לו כזה קלסר. לכל בחור בישיבה היה דף בקלסר. ולכל אחד הוא היה כותב את המצב הספציפי של הבחור הזה. הבחור הזה הוא טוב בהתמדה, קצת קשה לו עם החברה. הבחור הזה דווקא טוב בחברה, קצת קשה לו לשבת וללמוד הרבה זמן, לשבת בשיעורים יותר קל לו. אחד שלישי, השיעורים קשים לו, כל אחד בדיוק מה טוב בו, מה פחות טוב בו, והוא היה נותן תוכנית עבודה. זאת אומרת, הוא היה אומר עכשיו, אתה נגיד קשה לך
בתפילה נגיד, בוא נתכנן תוכנית מה אתה עושה בחודש הקרוב כדי להתקדם בתפילה. ואחרי חודש היה קורא לו עוד פעם, והוא היה כותב, הוא היה שואל אותו, התקדמת, לא התקדמת? התקדמת מצוין, לא התקדמת? טוב, לא נורא, קורה שלא מתקדמים, למה אתה חושב שלא התקדמת? מה אתה חושב שאפשר לעשות יותר טוב? כל אחד הוא היה שואל אותו באיזה נקודה הוא חושב שהוא רוצה להתקדם, במה טוב לו להתקדם, במה הוא עכשיו חושב שזה פחות רלוונטי. זה כל אחד, כל בחור בישיבה היה כזה דף בקלסר. כמובן שזה היה קלסר מאוד מבוקש, כל מיני בחורים היו רוצים להציץ לקלסר, לבדוק מה כתוב עליהם, מה כתוב על בחורים אחרים. אבל הוא למזלו מגיע מאמריקה והיה כותב את כל הקלסר באנגלית מחוברת. אז חוץ מכמה בחורים בודדים שידעו איכשהו לקרוא אנגלית מחוברת, באמת אף אחד לא הצליח לפענח את מה שכתוב שם. ומכוח מה שהייתי שם בישיבה, באמת נכנסתי עוד יותר חזק לעניין הזה של התחום הרגשי, הנפשי, החיבור לקדוש ברוך הוא וליהדות. ומה שהוא מאוד עשה, זה גם חנוך לדעת על פי כן, נכון. זה לא השבלונות שאנחנו מכירים, זה לא התבניות, זה כן לדעת להתאים לכל אחד מה שנכון לו. כן, לגמרי. ולפעמים, אני אפילו אגיד שלפעמים היה מייעץ לבחורים כל מיני דברים שהיו לפעמים הורסים לו את הישיבה. הוא הפעם אמר לי, אתה אוהב ללמוד מאוחר, אתה תלמד עד מאוחר. מה עם תפילה בישיבה? תתפלל בישיבה, אתה יכול להתפלל באיזה בית כנסת בשכונה. זה דברים שבאמת בשום ישיבה אין כזה דבר. באמת לחשוב על כל בחור ובחור בפני עצמו, מה נכון לו, מה מתאים לו, מה הצורה שהכי טוב שבה הוא יגדל. ובאמת... אני שומעת, ואני לוקחת את זה להקשר העסקי, אבל... אוקיי, אנחנו כבר נגיע לזה. וזהו, ובאמת יצאו ויוצאים משם באמת בחורים, מבריחים מאוד מאוד טובים, ובעיקר מחוברים לעצמם, מחוברים לקדוש ברוך הוא, מחוברים לכל היהדות באופן כללי. ולאט לאט, אחרי החתונה, גם המשכתי ללמוד בכולל הרבה שנים, ובאיזשהו שלב, תוך כדי שאני ככה במקביל לומד שיטה ועוד שיטה, עוד הרבה כלים ומגוון דרכים שלמדתי, עד שהרגשתי שאני רוצה להעביר את זה הלאה, לתת לעוד אנשים לראות לקבל גם מהטוב הזה. מהדברים האלה שבאמת לתת לאנשים את היכולת ואת ההבנה להבין את עצמם, להתחבר לעצמם, להבין מי הם ומה הם, ודרך זה להתחבר לקדוש ברוך הוא, ליהדות, לתוירו. חלק מהאנשים, ויש אנשים, יכול להיות שיש אנשים שאולי יעשו עוד דברים חוץ מאשר לשבת בכולל וללמוד, וגם אז יש פה עבודה שלמה להתאים להם מה נכון להם, מה לא נכון להם, מה מתאים להם, איך זה מתאים להם. בקיצור, המוטו הזה שכל בן אדם הוא בן אדם ייחודי, שונה מכולם, אין קשר בין אחד לשני. שירה, אבא ואמא מקליטים עכשיו פודקאסט, את רוצה להישאר כאן, את יכולה להיות בשקט גמור, את רוצה? יש ביסמי על המקובל. ככה. אז לא לתחזק את המבט. שוחד, על פי דרכו. על פי דרכו, כן. ואיפה אחזתי? איזה ממשיכה כאן? כן. אז את העניין הזה של להבין שכל בן אדם הוא בן אדם מיוחד, ייחודי, עם הכוחות שלו, עם הכלים שלו, עם החוזקות שלו, וגם עם החולשות שלו, שזה דבר מאוד מאוד חשוב. שבן אדם יכיר את החולשות שלו, כמובן עוד יותר חשוב שיכיר את החוזקות שלו, אבל את שתי הדברים האלה מאוד מאוד חשובים, להכיר את החוזקות, להכיר את החולשות. אני כן חייבת אבל להגיד, סליחה שאני מפריעה לך, אבל שבן אדם מכיר את החולשות שלו, צריך לדעת לקבל אותם. זאת אומרת שזה לא יפיל אותם, יפיל אותו. גנבתי את המקבלים מהפה. כן. כי אנשים כל כך, הרבה יותר קל להתחרבש בתוך החולשות, הבעיות והקשיים שיש לנו. אוקיי, זה אנחנו דפוקים, יש לנו כל כך הרבה בעיות, אז בשביל מה לנסות לצאת מזה. העניין הוא, אוקיי, יש לי בעיה, בסדר, כי הקדוש ברוך הוא חנן אותי בעיות, אבל גם חנן אותי בדברים טובים. אני צריך להסתכל החוצה, קדימה. לגמרי, אני מסכים עם כל מילה, ובאמת אחד מהדגשים הגדולים שאני רואה בטיפול נפשי, זה את ההבנה הזאת שהרבה פעמים אנשים חושבים שכל בן אדם רוצה להרגיש שהוא שווה, שהוא טוב, שהוא מוצלח. והרבה אנשים רגילים לחשוב, אולי מחינוך, אולי באופן טבעי, שכדי להיות שווים הם צריכים להיות, וואו, הכי מושלמים בהכל, שלא יהיה שום דבר
שעל זה הם יגידו, לא, זה אנחנו לא יודעים, לא. הם הכי מוכשרים בהכל, יודעים הכל, מוצלחים בהכל. ואם עכשיו יגלו שהם לא מוצלחים באיזה משהו, הם אומרים כזה, זה כמו איזה סיכה שדוחפים בבלון, ופרח כל הבלון מתפוצץ ולא נשאר שום דבר. אם האנשים יבינו שהם מוצלחים למרות שיש להם חולשות, למרות שיש להם כל מיני דברים שלא מושלמים, זה בסדר גמור, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו לא מושלמים. אנשים מושלמים נמצאים בדרך כלל מתחת למעלה, מתחת למצבה, כן, כן. וזה בסדר גמור, וגם האדם שיש לו חולשות הוא עדיין שווה. אם בן אדם יצליח להבין את זה, יהיה לו הרבה יותר קל להסכים להכיר בחולשות שלו. זה בסדר גמור שיש לו חולשות. אני חושבת שחלק מהגדולה זה להכיר בחולשות. חלק מהגדולה לדעת, בזה אני לא טוב. בזה אני צריך לעזר למישהו אחר. זה לא אומר לי דברים לא טובים שאנחנו נעזרים, להפך, זה אומר לנו רק דברים טובים. כי אנחנו יודעים במה שאנחנו הכי טובים בזה. בזה אנחנו נעשה, בזה ניתן לעולם. זה לא שאנחנו פחות טובים, אנחנו נעזר. לגמרי. אני יצא לי להכיר כמה וכמה אברכים, אנשים שהם לא מסכימים להכיר בחולשות שלהם, אבל יש להם חולשות. אז את כל כך הרבה אנרגיה הם לוקחים בשביל לנסות להסתיר את החולשות, לשקר לאחרים, לנסות בכל זאת, וזה לא הולך להם, והם מנסים עוד יותר ועוד יותר, ובמקום להוציא את כל האנרגיה בשביל לנסות להסתיר את החולשות שלהם, אם היו לוקחים את אותה כמות של אנרגיה והיו מתמקדים במה שהם כן יודעים לעשות, מה שהם כן יכולים לעשות, הם היו יכולים להגיע רחוק מאוד. מדהים. אתה בעצם עם הכלים שלך, זה מה שאתה עוזר, נכון? כן, כן, לגמרי, כן. לדעת כאילו להתמקד במה שאתה טוב, ולדעת להוציא את זה לכוח. כן. לכוח ולפועל. תקשיב, היה מרתק, ולא הכנו כלום. באמת, מגיעות לך מחיאות כפיים, נכון? יפה. אני חושבת שדי הבינו מה אתה עושה. ומי אתה? מתחילים להבין, מתחילים קצת להכיר. אני אשאל אותך כמה שאלות, ככה חוקרים שאלו, ונורא מעניין אותם. קודם כל, האם היית מוכן להחליף אותי? להחליף אותך? זאת אומרת, לשבת בכיסא הזה שאני יושבת, אני יושבת בכיסא שם, אתה כל בוקר מגיע לעבודה, מפגש עם אנשים, חושב על מה לעשות, מה לקדם, מה להשקיע כסף. וואו, שאלה מעניינת. האמת היא שלא צריך לשאול את זה דווקא אותי, אפשר לשאול את זה, כל זוג אפשר לשאול האם הבעל רוצה להתחלף עם האישה, האם האישה רוצה להתחלף עם הבעל. כנראה שאותי ספציפית שואלים את זה, כי אשתי מאוד מצליחה ויש לה משרד פעיל ומשגשג, אז אומרים, טוב, כנראה אם יש כזה עסק פעיל ומשגשג, כנראה שבעלה היה רוצה להתחלף איתה. אבל אני אגיד את האמת, בתור אחד שגם כן אני מנסה גם את עצמי להכיר במה אני טוב, במה אני פחות טוב, או אולי אפילו הייתי אומר יותר מזה, באיזה תחומים אני אוהב לעסוק, במה אני לא אוהב לעסוק. ויש דברים, אני יכול להגיד שבאופן כללי יש הרבה אנשים שכששואלים אותם במה אתם רוצים לעסוק, אז הם מנסים לחשוב, אלה אנשים מסביבם, הכי כשהם הולכים ברחוב, כולם מסתכלים עליהם ואומרים, וואו, זה מה, הוא בן אדם מוצלח, יש לו עבודה, וואו, זה משהו לא רגיל. אומרים, זה מה שאני רוצה לעשות. ולפעמים זה לא מה שהם מתאים להם לעשות. מתאים להם לעשות משהו פשוט, שאנשים מסתכלים עליהם ברחוב, לפעמים אפילו מעקמים את האף, אומרים, זה מה שהוא עושה. מה ככה לא מעקם את האף על אף אחד? לא מעקם את האף, כן. אבל זה מה שהוא עושה, חשבנו שהוא יודע לעשות יותר טוב מזה. אבל הוא טוב לו במה שהוא עושה. זה מה שהוא אוהב לעשות, זה מה שכיף לו לעשות, ומצוין לו עם זה. אז אני יכול להגיד שגם אני פחות מתחבר לכל העניין הזה של לשבת במשרד עם עובדים ולנהל מערכות ופרסומים ופודקאסטים גם. לא, אני טוב לי לשבת בכולל עם החברוסה שלי, טוב לי לשבת בקליניקה אחד על אחד עם אנשים שאני יכול לעזור להם, ולנסות לעזור להם בנחת, ברוגע, ובאמת לנסות, באמת לקדם אותם כמה שאני יכול. לא לעשות הרבה, איך נקרא לזה? מה? איך נקרא לזה? הרבה מערכת גדולה שמקיפה את המשרד הזה. כן. כן, לפנים. מה זה? נתת לפנים. כן.
בסופו של דבר, כל בן אדם זה בן כן, אדם. אז אני באמת יוסיף, שאותו דבר, אני בטוח שאם ישאלו את אשתי, את גיטי, האם היא רוצה להתחלף איתי, גם כן תגיד שלא. יש אנשים שזה מה שמתאים להם, מתאים להם יותר לפתוח משרד, לנהל עובדים, להשיג את הלקוחות, להעביר אותם תהליכים, ובאמת לבנות אימפריה. באמת המשרד פה הוא באמת אימפריה, באמת יוצא דופן. אולי אנשים לא מספיק מכירים את כל מה שקורה פה, יש המון שאנשים כן מכירים, אבל יש מאחורי הקלעים עוד המון עבודה מאוד מאוד קשה, שגיתי באמת, וכל העובדות באמת מאוד מאוד משקיעות בשביל כל לקוח ולקוח. זו עבודה מאוד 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 קשה באמת אישה. ויש אנשים שאוהבים את העבודה הזאת ובנויים לזה, יש אנשים שפחות בנויים לכל הדבר הזה. כל אחד צריך לדעת מה מתאים לו. לא מה שמתאים ל-X, מתאים ל-Y. ואל תנסה אף פעם להיות Z. כי אתה A. כל אחד זהו. הוא צריך לדעת את שהכי מתאים לו, ולכוון לשם, לא לעשות לכוון למקום אחר. אנשים גם רואים את ההצלחה, הם לא יודעים מה יש מתחתיה. הם לא יודעים מה הדרך שאנשים עברו כדי להגיע לאותה הצלחה. הם לא יודעים מה הקשיים שאנשים חווים כל יום בשביל אותה הצלחה. אז זה לא פשוט להתחלף במקומות. כל אחד כזה שהוא שם אותו במקום שמדויק לו. והוא לא יוכל להיות אחר. הוא יוכל להיות, אני יכולה להיות חלקית, ואתה יכול להיות רק שעה. אתה יכול לעשות מה שאתה עושה, אני יכולה לעשות מה שאני עושה. אני לא יכולה לעשות דברים, גם אני ארצה, אני לא יכולה להתחלף. אני לא יודע לעשות מה שאתה עושה. איך זה להיות בעל לאישה שלא מוותרת לעצמה? ומה זה דורש מהבעל ומהבית? וואי, זו שאלה מאוד מאוד חושפנית. אתם תקבלו עכשיו כיוונים, לא כל כך כיף לשמוע אותה. אבל זאת אני, ולא הייתי רוצה להיות אחרת. אז בואו נתחיל מהצדדים המאוד חיוביים. אוקיי. קודם כל, להיות בעל אישה שלא מוותרת לעצמה, זה חתיכת השראה. באמת. השראה. ככה לראות מקרוב בן אדם שלא מוותר לעצמו, בכל מצב, בכל זמן, לא משנה אם היא חולה או שלא מרגישה טוב, או שלא ישנה בלילה, או כל מיני דברים שקורים, ובכל בית קורים כל מיני דברים. פעם הילד חולה, פעם יש לו בעיות כאלה, פעם יש לו בעיות אחרות, ובכל מצב לא לוותר לעצמה, זה פשוט חתיכת השראה. אבל אי אפשר להכחיש את זה, שזה בהחלט מאתגר. בהחלט דורש. בהחלט דורש, כן, בהחלט. מה קרה? מה זה? את רוצה שאני אגיד? את רוצה שאני אספר? ספר, מקסימום יותר טוב. אוקיי. כי אני נרגיש שזה מדי... אני מנסה לעשות שלך. אין לי בעיה, אני יכולה לספר כאן. אני אספר. בעלי עובד מאוד מאוד קשה בבית, כי אשתו לא אוהבת לעשות את כל מה שקשור לסדר וארגון בבית, בקיונות ובישולים. אני עושה את זה רק כשאני חייבת. אני מעדיפה לעבוד. והוא מסכן, נופל עליו הרבה דברים. לא, אני לא הייתי אומר שאני מסכן. הייתי אומר שיש פה, אני הייתי יותר רואה את זה בתור פחות ממה, הייתי יותר מגדיר את השאלה, פחות מה זה דורש ממני, ויותר הייתי אומר שהשאלה היא מה זה דורש מהזוגיות שלנו. כן. כי אני חושב שבסופו של דבר, השאלה היא פחות האם אני צריך כל יום לחבש 3 כביסות ולהכין 7 ארוחות, או רק ארוחה ושלושת רבעי. יש פה שאלה יותר מהותית, הייתי אומר, איך זוגיות מתנהלת בכזה מצב. אוקיי. וזה בהחלט מאתגר. אני לא זה לא האישה שכל גבר חלם לעצמו. אני לא יודע מה כל גבר חלם. כן. האישה, האמהית, עקרת בית, שבשלט מופע מלא עוגות, תמיד יש ריח של אפייה בבית. נכון. בהחלט, אני הייתי אומר שבתור בחור אני לא הכרתי הרבה נשים, אבל הכרתי את מה שאני מכיר מהמשפחה הקרובה שלי. אמא שלי נמצאת בבית, אמא שלי הייתה עקרת אדם. מה זה? כן. היום, האמת היא שהאמא שלי בגיל 50 נהייתה מתכנתת, והיא בדרך להיות גם ראש צוות של תכנון. היא כבר ראש צוות, כן. אחרי עד גיל 50 הייתה עקרת בית, ואז היא עשתה הסבת מקצוע בגיל 50 להיות מתכנתת. מה היא הבינה? מה היא הבינה? היא הבינה שהיא צריכה למצוא את עצמה. נכון, בהחלט הילדים גדלו. והרגישה שהגיע הזמן לדאוג לעצמה. אז יש קשר, מרגישות את זה כבר בגיל 20. בהחלט.
אז הייתי אומר, אז לכן, אז אני הכרתי, כשאני הייתי ילד, אמא שלי הייתה עקרת בית, הייתה בבית, מבשלת, מכבסת, דואגת, מנהלת את הבית. וחשבתי שככה זה כל אישה, וככה זוגיות מתנהלת. ואז התחתנתי, ואיך אומרים, מה שהיה הזמן, שהייתה התקופה הראשונה, והכל נחמד, והכל טוב ויפה. אבל לאט לאט האישה מתחילה להכיר את בעלה, הבעל מתחיל להכיר את אשתו. ולאט לאט אני מגלה שהגיתי, זה לא משהו שהכרתי, זה משהו חדש. זה לא הטייפ הרגיל. לגמרי לא. ויכול להיות שהייתי אומר שחלק ממה שדחף אותי לעניין הזה של כל העניין הזה של העמקה ברגש ובנפש, זה יכול להיות שזה בהחלט ההתמודדות הזאת והאתגר הזה בזוגיות, הוא גם חלק ממה שדחף אותי לכל העניין הזה. שבעצם הייתי צריך להבין שלקחת את הזוגיות ולנסות להרכיב אותה מחדש. לנסות להכיר זוגיות חדשה, זוגיות שלא הכרתי עד עכשיו, לנסות לעשות משהו חדש. וזה בהחלט, זה גם אתגר, ואני גם אומר שזה גם מרתק. אני חייב לפני שאני קצת מספר עוד קצת, יש לי קשר עם איזה רב אחד, עם איזה ראש ישיבה אחד. ראש ישיבה האמת היא של כמה ישיבות, נראה לי שהיום הוא ראש ישיבה של 3 ישיבות כבר. הוא גר בחיפה, קוראים לו הרב וינקלר, מישהו מכיר אותו. והייתי שומע ממנו הרבה ויידים, וגם הייתי מתייעץ איתו ומדבר איתו הרבה. ועדים. הרבה ועדים. הרבה ועדים. זה כאן בעלי עסקים. הרבה ועדים, כן. אז הייתי שומע ממנו הרבה שיחות, והייתי מתייעץ איתו הרבה. והוא אמר בשיחה פעם, משפט שמאוד תפס אותי. הוא אמר שכשיש מריבה בין בעל לאישה, זה פשוט, זה הזדמנות, וזה מרתק. שתי הדברים. זה הזדמנות וזה מרתק. והוא לא נתן לכל אחד גם להבין לבד מה הוא מתכוון, הוא הסביר את עצמו. הוא אמר שכשבעל קם בבוקר, הוא חושב שהוא מכיר את עצמו, הוא גם חושב שהוא מכיר את אשתו. כן, הוא מכיר את עצמו, הוא מכיר אותה. ואז פתאום יש מריבה ביניהם, יש איזשהו אי הבנה ביניהם. אז בן אדם לפעמים יכול סתם פשוט להתעצבן. למה היא ככה? למה אני כזה? למה היא כזאת? לא למה אני כזה. למה אשתי כזאת? למה היא לא אחרת? אבל אם בן אדם קצת יותר יעמיק, הוא יגלה שיש פה, קודם כל זה מרתק. מה הוא בעצם יגלה פה? הוא מגלה פה פן חדש באשתו, שלא הכיר אותה עד עכשיו. וזה מרתק מאוד, מי בן אדם יותר רוצה להכיר מאשר את אשתו. אז עכשיו הוא גילה משהו, פן חדש באשתו, פן שהוא לא הכיר אותה עד עכשיו. ובן אדם, להכיר אנשים זה מרתק. ובנוסף, זה גם הזדמנות. מה הזדמנות? עד עכשיו, הזוגיות הייתה ברמה מסוימת. הבעל הכיר את אשתו בצורה אחת, הבעל התנהג לאשתו בצורה אחת, האישה התנהגה לבעלה בצורה אחרת. ופתאום רואים שזה לא עובד. זה לא עובד. האי ההבנות ביניהם זה בעצם סוג של, זה כמו בן אדם, דופקים לך בדלת ואומרים לך, זוג יקר, אתם לא בכיוון הנכון, תזוזו קצת ימינה או שמאלה בדרך ביניכם. אז יש אנשים שיכולים להתעלם מהדפיקות ולנסות לומר, לא, אני חשבתי שהזוגיות שלנו תהיה ככה, תהיה א', ככה היא תהיה. אם אשתי לא רוצה להיות כזאת, אני אדפוק עם הפטיש, עם המסמר, עם כל הכלים, עד שהיא תהיה כזאת. אני הייתי רגיל שהזוגיות היא כזאת, היא תצטרך להמשיך. לא מעניין אותי שום דבר. איך אומרים היום? אני לא אתן למציאות לבלבל אותי. כן. לא ניתן למציאות לבלבל אותי. אבל אם בן אדם מסכים לשמוע את הדפיקה בדלת, אז הוא אומר, אוקיי, זה לא עבד עד עכשיו. בוא ננסה לעשות משהו אחר. בוא נשב ביחד עם האישה ונחשוב מה לא עבד, למה זה לא עבד, ואיך נעשה שמכאן ולהבא זה יעבוד. וככה זו הזדמנות מאוד מיוחדת שגם הבעל יתפתח אישית, וגם שהאישה תתפתח אישית, וגם שהזוגיות תגדל. ואני אגיד גם כן שככל שהעסק של גיטי הולך ומתקדם, וברוך השם הולך ומתפתח, השינויים שהיא עוברת, כל הזמן גיטי משתנה עוד, וגם אני משתנה. האמת היא שכולם משתנים, כל שנה שעוברת הבעל משתנה, האישה משתנה, כולם משתנים. והחוכמה היא, זה בעצם מה שהוא לימד אותי, זה כל הזמן להסתכל עוד פעם, האם מה שעבד לנו שנה שעברה עובד לנו השנה, ואם לא, לנסות לחשוב מה כן יעבוד. אין איזושהי זוגיות שהיא ההלכה למשה מסיני, איך זה צריך להיות. אין בזה כללים.
כל זוג צריך לראות מה נכון לו, מה טוב לו, מה האישה יכולה לקחת לעצמו, מה הבעל יכול לקחת לעצמו. וככה נתקדם הלאה. יש כאן אותה שאלה לדעתי, בשביל זה כאילו שונה, מה דורש מהבעל שהאימא הצעירה עובדת כל כך קשה ועסוקה כל כך. זה בדיוק כמו מה שדיברנו, זה ממש... אז אולי אני אעבור חלק לעניין הטכני, שבהחלט זה דורש ממני הרבה. כן, הרבה בהחלט גם מבחינת בישולים, גם מבחינת סדר, גם מבחינת לדאוג לילדים. בהחלט. זה מאוד מאוד דורש, וזה עבודה קשה. אבל אם בן אדם מבין שזה מה שאשתו רוצה, וזה מה שטוב להם, וזה מה שנכון לזוגיות שלהם, אז הוא יסכים להתאמץ בשביל זה. אנשים מתאמצים בכל מיני דרכים בשביל שהזוגיות שלהם תהיה טובה, או כדי שסתם שלהם פרנסה לבית. אנשים יכולים לנסוע, יצא לי להכיר אנשים שנוסעים בכל הארץ בשביל עבודה, וחוזרים הביתה גמורים ומותשים, וגם אחרי שהם חוזרים מותשים, המצב עדיין לא מספיק טוב מבחינת הבית ומבחינת הכל. אז בהחלט, החיים הם לא פיקניק, ואנשים צריכים לעבוד קשה, הבעל עובד קשה, האישה עובדת קשה. מה שהכי חשוב זה שהם יקבלו את זה ברוח טובה ויבינו שזה מה שטוב להם, וככה הם יתקדמו הלאה. שאלו אותי אם אתה מעורב בעסק. זאת אומרת, חוץ מלהיות, אתה יודע, בעלי, אם יש לך את התפקיד בעסק. אז בגדול אני לא כל כך אוהב להתערב בעסק, אני לא כל כך אוהב להתעסק בעסקים, אבל כן, לאחרונה כן נכנסתי קצת לעניין הכספי, הניהולי, לדברים שהם קצת מאחורי הקלעים, בשביל לעזור עם תפסים ורואות חשבון ודברים. יש אנשים שזה עושה להם, איך נקרא לזה? גרדת. גרדת, כן, בדיוק. גם לי זה עושה גרדת, אבל בסדר. אתה מסכים אבל להקריא בשבילך. אבל אני מסכים להקריא בשביל שבאמת זה יתנהל טוב, כי באמת... בסופו של דבר זה הרווח שלנו. אפשר גם לומר שבאופן כללי יש אנשים שהם יותר יצירתיים וחושבים, פורץ דרך מחוץ לקופסה, ובכל עסק יש את החלק שהוא בתוך הקופסה. כל חודש להגיש את כל החשבוניות, ואת כל הנתונים, ואת כל הדוחות, ואת כל המסמכים, שזה עבודה של אנשים שהם, איך נקרא להם? אנשים שמתאים להם לעשות כל פעם את אותו דבר, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. והרבה פעמים זה לא הולך ביחד, צריך שמישהו אחד ייקח את החלק היצירתי, ואחד ייקח את החלק הפיננסי יותר. כן. שואלים, מה גרם לך להסכים להיחשף, ולמה היה חשוב לי לראיין אותך? אז אני אענה על החלק שלי, אתה תענה על החלק שלי. למה היה חשוב לי לראיין אותך? כי אני חושבת שאתה חלק בלתי נפרד של העסק, וכן רציתי שיכירו גם אותי מהפן הכי אמיתי, לא רק שיראו את ההצלחה ואת זה שאני מדברת וביטחון עצמי ומצליחה ולקוחות מצליחים ועובדות והכל מתנהל לטון שבאמת יכירו אותי, באמת, גיטי אמיתית, בלי כל האורות כביכול והבמה. ואני חושבת שאין כמו להביא את הבעל שיספר על זה, וגם כי יש לך תפקיד מאוד חשוב בסופו של דבר בעסק, וחשוב לי שגם ישמעו את זה ממך. ומה גרם לך להסכים להיחשף? אז האמת היא חלק מזה, זה מה שגיטי ביקשה ממני שאני אבוא להיחשף, כמה וכמה פעמים. אבל אני חושב שחוץ מזה, אני מאוד מאוד רוצה להעביר לאנשים את העניין הזה, שכל בן אדם יכול להצליח, וגם אנשים שהם לא מושלמים נקרא לזה, גם יכולים להצליח. ואין כמו לדבר עם גיטי, שכולם מכירים אותה בתור אישה מאוד מאוד מצליחה, ולהכיר את הצדדים, נקרא לזה, פחות זוהרים, ולדעת שכן, גם אנשים המצליחים יש להם, איך אומרים, חלקים פחות זוהרים, והכל בסדר והכל טוב, ואם בן אדם יודע לקחת את החלקים הזוהרים, ולהשלים עם זה שיש לו חלקים לא זוהרים. ולשנות בשלום, החלקים הפחות טובים. כן, אז זה בסדר גמור. נכון. הייתה אצלי איזו אישה אחת לליווי, והתחילה להגיד איך שכולם כל כך מצליחים, והיא כל כך תפוקה, גם בעסק היא תפוקה, וגם בבית היא תפוקה, בבית שאתה תמיד על הגן, ואין לה כל כך לעשות כלום. והיא לא אוהבת לבשל, והיא לא אוהבת לחפש ולא אוהבת לזה. אמרתי, תפוקה, בבית אני כמוך. גם לא אוהבת, זה בסדר, מאוד מוכשרת. אנחנו, לדעתי, אלה שיש להם בעיות קשב וריכוז, ולא יודעת תסכימו לו, אבל אני חושבת שיש לי, אז מסוגלים להתמקד במה שהם אוהבים, ובזה הם יכולים לעשות את זה הכי טוב, ומה שקשה להם פחות. אז באמת לדעת, להסתכל על הדברים הטובים, ולחיות איתם שלא מה ש... זה כולם, זה לא רק את.
לכולם יש צדדים, גם שהם פחות טובים. וזה בסדר גמור, בני אדם. כמו שאמרת, אם היינו מושלמים, היינו כבר מתחת לאדמה. לגמרי. אז זה בסדר לא להיות מושלמים. זה בסדר לגמרי. אנחנו כל הזמן נתבסס במה שאנחנו לא טובים, אנחנו לא נוכל לקחת את החלקים הטובים שלנו ולעשות איתם משהו. כן. נכון? נכון. לגמרי נכון. ואני הייתי רוצה להוסיף עוד משהו שהיה חשוב לי גם כן להגיע לפה. אנשים חושבים שגיטי היא מוכשרת והיא מוצלחת ויש לה כל מה שהיא נוגעת בו מצליח ואי אפשר להיות כמו גיטי. זה אנשים, זה משהו מזן אחר, זה משהו שאנשים לא יכולים להצליח בו. לפחות הרבה אנשים חושבים. ואני רציתי להגיע לפה כדי לומר שזה נכון שיש לה הרבה כישרונות מאוד מאוד מיוחדים ונדירים, אבל יש לה משהו שאני חושב שכן כל אחד יכול לקחת לעצמו, אם הוא יתמקד בזה, הוא יוכל להצליח ולהתקדם מאוד מאוד. וזה העניין של משהו שקוראים לזה, אני קורא לזה תודעה, קוראים לזה באנגלית מיינדסט, כן. ההבנה, התודעה הזאת, המיינדסט, איך שאומרים את זה היום, שאני, יש לי כישורים, יש לי יכולות, ואני יכול להצליח. וגם אם כולם יחשבו שאני לא יכול להצליח, אני בטוח בעצמי שאני יכול להצליח. אני מאמין בעצמי, לא ב100%, ב1,000,000%. ב1,000,000% אני אאמין בעצמי שאני יכול להצליח. ואם בן אדם יאמין בעצמו ב1,000,000%, באמת יאמין בעצמו, והוא לא ייבהל מזה, יש קשיים, יש כישלונות, יש בעיות, כן, יש הכל, יש הרבה דברים. גם נגיד, היה המון דרך מאוד גדולה שהיא עברה עד שלהגיע לפה. זה שהייתי מנהלת כן, אני לא יכול לשכוח את זה. אנחנו גרנו בעבר בקריית ספר, בתחילת הנדודים שלנו, וגיטי היה לה תפקיד מאוד מאוד בכיר. היא הייתה מנהלת משמרת בחנות צעצועים. מדגיש, היא לא הייתה מוכרת פשוטה, היא הייתה מנהלת משמרת. למה זה כל כך חשוב? כי היה שם באותו חנות, זה היה חנות די קטנה, כן, איזה מין מקום, חדר גדול מעופש, דחוס בהמון משחקים, ובמקום הזה היה כיסא אחד, והיה שם שתי אנשים, היה את המנהלת משמרת, שזה הגיתי לא לשכוח, והיה את המוכרת. והיה מריבה מאוד גדולה מי יזכה לשבת על הכיסא הזה. אז גיטי הייתה אישה, הייתה כבר נשואה, כן, נכון, גיטי כבר הייתה בהיריון, היא הייתה נשואה והיא הייתה עדיין בחורה, אבל לפעמים היא לא הבינה את מקומה והעיזה לשבת על הכיסא הזה. זה היה פשוט נורא והיום. וגם אז בתור בעלה הייתי צריך לבוא ולתמוך בה, שאפילו שאותה בחורה גנבה לה את הכיסא, והייתה צריכה לעמוד הרבה זמן, תמכתי בה, אמרתי לה, זה בסדר, הכל טוב, הכל יהיה טוב. וככה, כן, וככה גיטי התחילה, לא התחילה ככה מאיזה משרד כזה גדול, ואחר כך היא עברה, היא הייתה טלפנית במי עדן, ניסתה למכור, לא יודע, בקבוקי מים או תמי 4. לחנויות, וגם אז אני חושב שההצלחה... חודש, היא הייתה שם חודש ואני חושב שההצלחה לא הייתה מרשימה כל כך. כמובן, זה לא... אבל מה הייתי בחירות? כן. בקורס הייתי הכי טוב. טוב. כמובן, כנראה הבעיה הייתה במוצר שהיא מכירה. קשה להאמין שהבעיה הייתה בגיטי, אבל בכל אופן, התוצאה הייתה שהן מכירות לא היו, לא ברור עדיין למה. אני עוצרת שנייה, תיזהר לא לעשות דפיקות על ההשפעה, זה מראים את המיקרופון. זהו, ואחר כך היא לאט לאט התקדמה עליי, הייתה בהתחלה גרפיקאית בבית דפוס. זה כבר היה בסוף. זה היה כבר בסוף? מה היה באמצע עוד משהו בין הייתי גרפיקאית באיזה משרד. אני לא אשכח, היית גם אחראית על מכירת מוצרים בסיטונאות. היה תקופה שגיטי הייתה אחראית למכור משטחי קמח וסוכר וכל מיני חלוקות של קמחא דפסחא, כן, לפני חגים, הרי הרבה קהילות עושות כזה חלוקה של משטחים של סוכר, אז מישהו צריך לקנות את הטון סוכר ואת הטון מלח, אז גיטי הייתה אחראית לנסות למכור לאנשים את המלח והסוכר. דווקא היה לי הצלחה. אז כן היה הצלחה. וגם הייתי שם חודש וחצי. אוקיי, אבל בהחלט, כבר ראו את ההתקדמות איך שאומרים, כן? כל הכבוד, באמת התקדמות מפתיעה. תראה, אף פעם לא הצלחתי להיות שכירה הרבה זמן. מישהו שהוא לא שכיר, הוא קשה לו מאוד לשבת ולהיות תחת מישהו. עד שיום אחד גיטי החליטה שהיא פותחת עסק עצמאי, וזה באמת מאוד מפחיד. לפתוח עסק, מי אמר שתצליחי, מי בכלל אמר שיבואו אנשים, זה מאוד מאוד מפחיד.
גיטי אמרה לו, אני רוצה להיות עצמאית, זה מה שאני, לא מעניין אותי שום דבר. ועם זה התחילה, וכבר העסק כבר כמה שנים הוא כבר קיים? 10 שנים. 10 שנים. זה תהליך מאוד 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 ארוך. היום אבל אפשר לעשות הרבה יותר קצר ממנו. ככה. צריך לבוא אליי. אבל לא, היום ביום הדיגיטל הרבה יותר קל. באמת הרבה יותר קל לשחות במים מפעם. אני כן חייבת אבל להגיד שבאמת לי היה משהו שאני מאמינה שאין להרבה. היה לי באמת בעל שתמך בכל הוצאה כספית שעשיתי. הוא היה שם, הוא לא תקע לי מקום בגלגלים אף פעם. רציתי ללכת ללמוד את זה מישהו, בכיף. רציתי ללכת לליווי, בכיף. רציתי לקנות משהו, בכיף. אפילו במשרד הזה, השקענו בו, אני חושבת, 100 מיליון שקל, וכל העול הכספי זה בעצם עליו. הוא לקח את זה על עצמו. הוא האמין בזה באמת עד הסוף שזה יחזיר את עצמו מאוד מהר. והוא היה שם. והוא חתם איתי על משכנתות ולקח את עצמו את הקטע הזה. ואני חושבת שזה משהו שהוא פלוס מאוד מאוד גדול. שיש מישהו שעומד מאחורייך ותומך בך כספית, כאילו, מה זה תומך כספית? זה כסף ששתינו בסופו של דבר, אם אתה אומר לי לא, אני לא חושב כמוך, זה לא היה קורה. לא הייתי עושה צעדים בלי ששתינו נרצה אותם. והיית שם, ונתת, והסכמת, ותמכת, תמיד, כל מה שרציתי, היית שם. אני מסכים, אני חייב לו, אני אגיד, אולי הם חיכו את זה, אולי לא, שבאמת כשגיטי רוצה משהו, אז אין הרבה אופציות כדי להגיד לא. צריך להגיד כן, כל השאלה היא להגיד כן מתוך רצון, או להגיד כן בעל כורחה. אז תמיד יותר עדיף להגיד כן בשמחה מאשר לא בשמחה. זאת אומרת שזה טיפ לזוגיות. טיפ לזוגיות באופן כללי. אם מילא אתה בסוף תצטרך להגיד כן, אז יש שתי טיפים. אם מילא אתה בסוף תצטרך להגיד כן, תגיד את זה כבר מיד, ותגיד את זה בשמחה. זה לא נכון. אם לא הייתי מרגישה שאתה איתי, לא הייתי מצליחה לעשות דברים, או לקחת התחייבויות גדולות, או לקחת הלוואות אפילו לעסק. תמיד ההלוואה הגיעה משתינו, זה לא רק הגיע ממני. אז כן, אני חושבת שזה משהו מאוד גדול. תודה. איך ההתפתחות המקצועית והחשיפה שלך השפיעה על הזוגיות? דיברנו על זה. האם העובדה שאת אשת קריירה שבאופן טבעי משדרת חוזק השפיעה טבעי היחסים ביניכם? האם האינטנסיביות בניהול עסק שואב שכזה גורם לשינויים במערכת הזוגית? וואי, איזה שאלות רציניות. קודם כל אני חושבת שזה משפיע, כמו שאמרת, אבל יש שזה משפיע. אני לא הטייפ שכל בעל מדמיין, האישה הרכה הזאתי, אבל צריך לדעת להתנהל. אני אגיד משהו אולי פחות פופולרי היום, אבל עדיין, אולי כן פחות פופולרי אצל חלק מהאנשים ומאוד פופולרי אצל חלק אחר מהאנשים. בדורות הקודמים היה נקרא לזה תפקיד הגבר ותפקיד האישה. הגבר הוא היה האיש המפרנס, העצמתי, החזק, והאישה הייתה הבן אדם העקרת בית, מבשלת, מכבסת, וכל הזמן, והנשית והרכה, הייתי קורא לזה. בדורנו באופן כללי, המצב השתנה. הרבנים שאני למדתי אצלם מסבירים שזה חלק מהתהליך שאנחנו מתקדמים לקראת זה שהמשיח יגיע, אז חלק מהכללות חלק מהכללות שהיה בגלל חטא עץ הדת, קצת הולכות ויורדות. כמו כללה למשל, יש כללה של ללדת מתוך קשיים. והיום כבר הלידה היא הרבה יותר קלה ממה שהייתה פעם, יש כל מיני דרכים איך להקל על הלידה. עוד אחד מהכללות הייתה, והוא ימשול בך, שהבעל שולט באשתו, וגם זה הולך ופוחת היום, וזה חוזר למצב שבעצם היה אמור להיות, למצב כזה שהבעל והאישה אין להם איזשהו תפקיד מוגדר. הבעל והאישה הם שתיהם שווים, וצריכים למצוא לעצמם בזוגיות הספציפית שלהם, מה מתאים לכל אחד, מה נכון לכל אחד, ולא דומה מה שהיה לפני 10 שנים למה שעכשיו, ואני בטוח שעוד 10 שנים הזוגיות שלנו גם כן תראה אחרת. אני כן חושבת אבל שכן, תמיד הבעל צריך להיות החזק בתמונה. גם אם אישה היא מאוד מאוד חזקה, בסופו של דבר היא צריכה את הביטחון של הבעל. לא מסכים איתי? יכול להיות. אם ככה את אומרת. ככה אני חושבת, אני מרגישה אבל זה לא מאוד פמיניסטי להגיד את זה, ואני כן מאוד בעד, אני חושבת שלאישה יש כוחות מדהימים וכל יכולה, אבל עדיין, בסופו של יום, היא צריכה את בעלה שייתן לה את הגב וייתן לה את הביטחון. אוקיי, טוב, זה קצת חדש לי, אבל אם ככה את אומרת, אני מקווה, אני שומע. חדש לך?
אז זה מה שאני אומרת שם. אוקיי. הם שואלים, איך עברת את הלידה שקטה? הם שומעים את זה, שמעו את זה ממני הרבה. איך אנשים אוהבים צהוב. כן, כן. אז אני אגיד אולי משהו גם, כן, אנשים מחכים לשמוע שאני, איך אומרים, נכנסתי לדיכאון, הרתפתי את הכרית שלי כל היום וכל הלילה, אולי עדיין לא הצלחתי לצאת מזה, אולי זה יהיה הכי מעניין לשמוע, שעדיין אני סוחב את זה איתי. אבל באופן כללי בעל ואישה לוקחים התמודדויות כאלה, נראה לי קצת בדרכים אחרות. האישה יותר רגשית, יותר לוקחת דברים ללב, יותר נשברת, יותר קשה לה. וזה באמת טרגדיה מאוד מאוד גדולה שיכולה לשנות את החיים. ולכן אני חושב שזה באמת שינה את החיים. לטובה. לטובה, כן, בהחלט לטובה. אצלי, זה גם היה מאוד מאוד קשה לי. וזה היה מאוד מאוד מאתגר. אבל באותו זמן זה היה מאוד מאוד קשה. ואחר כך, בוא נגיד שיכול שזה בעצם, זה היה אולי פעם ראשונה שהבנתי שהחיים הם לא מושלמים, הם לא ורודים. זה היה נשמע, כן, זוג מתחתן, נולד עם ילדים, הילד מוצלח, הוא נראה טוב, הכל טוב ויפה, עוד ילד ועוד ילד. הכל בסדר, הכל זורם על מי מנוחות. ואז פתאום הגיעה כזאת מכה ענקית. ואז בן אדם מבין שלא, שום דבר לא מובן מאליו ושום דבר לא פשוט. גם להודות על מה שיש וגם קצת, הייתי אומר, לפחד, לדאוג, באמת. אי אפשר לדעת מה יהיה. אבל אולי יותר לפתוח בקדוש ברוך הוא, יותר להתחזק. שאחותך אמרה לי שהייתה לנו את הלידה שקטה, פתאום מרגיש שכל המשפחה התערערה. פתאום כאילו קורה גם דברים במשפחה שלהם. ואני הרגשתי זה קצת כאילו מצחיק, קודם כל זה שלי, זה לא שלך. בגלל שאני יודעת מה זה אבא שנפטר. אז זה לחיות כיתומה. כאילו, זה כאילו כזה דבר שהוא רחוק ממך כביכול. נכון. באמת במשפחה שלך, באמת יש, הייתי אומר, אבל באיזשהו מקום יש בה המון צער. הרבה צער. ובאמת אצלך את רגילה שהחיים לא מובנים מאליהם. אבא נפטר, ועם כל מה שזה כרוך. סבא שהיה גר בבית, והוא גם נפטר. עוד סבא שהיית מאוד מאוד קשורה אליו. הוא גם נפטר כשהיית צעירה. לי ברוך, אז זה באמת הרבה צער. לי ברוך השם, ההורים שלי חיים, גם סבא וסבתא שלי משני הצדדים, גם כן חיים. כמעט ולא נתקלתי באיזה שהם קשיים עד ללידה שקטה. ואצלי זה באמת מאוד מאוד ערער לי ככה את זה שהכל מובן מאליו. כן. אני דווקא לקחתי פשוט למקום מאוד טוב. זה בעצם נתן לי את להבין כמו שאמרת, לא הכל מובן מאליו, צריך לעשות משהו. צריך לצאת מאזור הנוחות. זה דווקא נתן לי את הכוח לפרוץ. כן, באמת... מאז עבר לי, מאז התחלתי את השינוי. מאז התחלתי לא לעשות הכל רגיל. אני היית מומחית מלקחת כל קושי ולעשות מזה, עם כל הקושי המאוד מאוד קשה של זה, להפוך את זה להזדמנות. כל קושי, זה לא רק, זה הקושי הכי גדול שלנו. אבל היה עוד הרבה קשיים בדרך, שגם כן את לקחת את זה והפכת אותם להזדמנות. וזה באמת שוב, זה לא משהו, זה גם גאונות, אבל זה בעיקר, זה תודעה. להבין שכשיש קושי לא צריך להיבהל, לא צריך להישבר. צריך לקחת אותו לצמיחה. כן, לגמרי. צמיחה להתפתחות, להתקדמות. ככה אפשר באמת להתקדם עוד ועוד ועוד. עוד פעם, שואלים אותה שאלה, לא קשה לך שאשתך עובדת כל כך קשה? עושים אותי נורא מסכנה, כאילו ממש אף אחד, אני לא בחרתי, ממש כל בוקר מפילים אותי, תעבדי קשה עכשיו, תעבדי קשה. אז כן, אז אשתי מאוד מאוד נהנית מלעבוד קשה. כמובן זה קשה, אבל היא נהנית מזה. ואני לא אכחיש, זה בהחלט קשה. זה קשה שאשתי עובדת קשה. אני לא אגיד שלא. אבל אני חושב שלי יש את הקושי הזה, ולזוגות אחרות יש קשיים אחרים. יכול להיות שהם יותר גדולים אפילו, יכול להיות שהם יותר קטנים. יכול להיות שהם קשיים שונים, לכל זוג יש קושי. וזה הקשיים שהקדוש ברוך הוא הביא לנו, ועם זה אנחנו צריכים להתמודד ולהתפתח ולגדול מהם. כן, אבל זה קשיים טובים לפחות. זה קשיים טובים, נכון? יש אנשים שיש להם קשיים שהם לכאורה לא רואים אותם. בוא נקרא לזה ככה, זה לא קושי, זה אתגר. כן. אבל חיים בלי אתגרים זה חיים לא מעניינים. חיים מאוד מאוד משעממים, מאוד. כן, חיים בלי אתגרים זה חיים משעממים. גם כן, אותו רב שהזכרת אותו מקודם, הוא גם כן אמר שבן אדם שהוא
אחרי חודש הוא לא, בחודש, יש לו איזה חודש שהוא לא חודש איזושהי תובנה חדשה, הבנה על עצמו, או על התורה, על היהדות, זה חודש כאילו, מה עשית בחודש הזה? בן אדם כל הזמן משתנה, כל יום בן אדם קצת אחרת. כל מעשה שבן אדם עושה הוא קצת שונה ממה שהיה אתמול. ואם בן אדם יכול לא לשים לב לזה ולחיות את כל החיים שלו בשגרתיות כזאת שחוזרת על עצמה. אבל אם בן אדם ישים לב לחיים, לאושר של החיים לצבעוניות של החיים, החיים מאוד מאוד צבעוניים ומאוד מאוד משתנים, ובן אדם כל הזמן צריך לשים לב אליהם ולהתפתח ולהתקדם מהם. כן. יש לי שאלה. כשלקחנו בעצם את כל המסע הזה ובנינו, עברנו חודשים קשים. כן, מאוד קשה. מאוד קשה. כמה שיפוצים, זה חתיכת כאב ראש, וכמה בבני ברק, וזה לא רוצה לשים... כן, וזה היה בדיוק בזמן של המלחמה, בדיוק באמצע זה היה... מלחמה וכספים על גבי כספים, שעדיין לא מכרנו את הדירה בעצם בבני ברק, וקיצור חודשים ממש ממש מסתנת. איך עמדת בזה? בסופו של דבר אני תמיד הייתי על החוצה ואתה לא. כאילו, אתה היית נראה רגוע, ואני כביכול הייתי עצבנית. אף אחד לא ראה את זה, אבל בבית שם זה יותר ראו את זה. טוב, אז קודם כל אני לא יודע מי אמר שהייתי רגוע. אולי זה נראה שאני רגוע. אבל כן, יש משהו לגבר, אין מה לעשות, שהוא פחות לוקח דברים ללב, הוא פחות לוקח דברים קשה, והוא פחות בסופו של דבר יודע אם הוא באמת חושב, אם בשכל זה נראה שזה יסתדר וזה יהיה טוב, וזה רק תקופה קצרה שזה יהיה קשה, אז הוא פחות רגשי. אישה, כן, גם אישה מאוד מוצלחת, ואולי נקרא את זה יותר, איך נקרא לזה? קרייריסטית כזאת. היא עדיין רגשית והיא לוקחת דברים ללב, ואני פחות לוקח את הדברים ללב. אז כן, יש לי את החוזקות שלי, ויש דברים שאני לא טוב בהם, וזה בהחלט נקודה שיכול להיות שאני יותר חזק בזה. אני מאמין שיש דברים אחרים שהם יהיו עוד יותר חזקים ממני בתחום הזה. אני לא אגיד, היה ימים מאוד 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 לחוצים ומאוד מתוחים. היה קבלנים שהסתכסכנו איתם, רימו אותנו, נעלמו, ואז התחילה המלחמה ולא ידענו בכלל מה יהיה. אם כן יהיה קבלן, ואף אחד לא ידע כמה זמן המלחמה תימשך, ואנחנו כבר קנינו דירה, והיינו צריכים כבר לעבור אליה עוד מעט, לא ידענו אם כן יהיה פועלים, לא יהיה פועלים, המחירים פתאום עלו בהמון המון כסף של השיפוצים. אבל יש עוד איזה, אולי עוד משהו שלמדתי מזה, זה לא לקחת דברים מדי אישית, באופן כללי. בסופו של דבר, נכון שיש קשיים, אבל אם לוקחים אותם אולי בתור אתגרים, אולי גם לא, בסוף הכל מסתדר. הכל בסוף נהיה טוב. לא שמענו על אנשים כמעט שהם ממש נזרקו לרחוב או משהו כזה, אלא אם כן באמת הם עשו שטויות מאוד מאוד נדירים. אמרה לי היום מישהי בפודקאסט הקודם, שאחד הדברים שעזרו להתמודד מול כאילו השקעות כספיות וכל זה, מה הדבר הכי גרוע שיקרה? שמה, שאני אאבד 150,000 שקל? אוקיי, איך אני מתמודדת עם זה? מה ממני? זה יכולה להתמודד עם זה, בוא נעשה את זה. אני חייב להגיד, אומרים עליי בין היתר שאני פסימי, אז אני גם כן לוקח את האופציות הכי גרועות שיש, ואומר, אוקיי, איך אנחנו, אפשר להסתדר עם זה, מקסימום ניקח עוד משכנתה. אני מאוד אופטימית באופן שלי, אבל אתה רואה שדברים לפעמים... כן, פתאום שהדברים פחות... זה יותר קשה לי. למרות שגם היום אני גם למדתי, אבל פחות לקחת ללב דברים, לקוחות או אנשים אומרים, אז חוץ ממה שאתה אומר, אמא שלי, אני חושבת שאני לא לוקחת כמעט דברים שאומרים עליי ללב, כמעט ולא, שבוע שעבר אותה מישהי שקיפה אותי, והראיתי לחברה שלי, מה שכתוב, תגידי כאילו, כמה שנאה וקנאה. כשאתה מצליח, אז יש הרבה שמקנים ושונאים. זה די עבר לי, כשם אני ברכתי את אחותי, ככה פגעו בך, ברכתי את אחותה, שבעזרת השם של הזרה שקיימה, אבל לא הרגשתי שבאמת אני יכולה לברך, כי לא הרגשתי את הפגיעה הגדולה, אוקיי? אז זה שאלה. זה בעיה שלה, מישהו ככה כותב כאלה דברים, זה לא שיש לא בעיה, לא לי, לא. יפה, ממש יפה. אותם אני אגיד בשביל אלה ששומעים, אני חושב שזו דוגמה מאוד טובה לתודה מנצחת, או תודה שאפשר בה להצליח. שגם אם מישהו פוגע בך, וואו, במקום לחשוב מה אני דפוק, אני לא טוב, וואו, הוא פוגע, הוא העליב אותי, כנראה שעוד 1,000 אנשים חושבים ככה, רק לא נעים להם להגיד את זה. כולם אולי חושבים, ויש כאלה שירחיקו לכת ויגידו, מי שמפרגן לי זה רק בגלל שהוא רוצה לתת לי הרגשה טובה. אבל האמת, מי שפוגע בי הוא אומר את האמת. כן. במקום זה להגיד הפוך, לא, מי שמפרגן לי הוא אומר את האמת. מי שפוגע בי,
כן, הוא יש לו איזה בעיות כלשהן, אנחנו לא יודעים בדיוק מה הם, זה לא משנה, זה בעיות שלו, אבל אני מצוין. אנחנו מצוינים, צריכים לדעת במה אנחנו טובים ובמה אנחנו לא. אני יודעת שאני, הכל טוב, אני ישרה, נקיית מפי הקדוש ברוך הוא, זה כבר מצוין. זה שהיא כועסת, זה עניין שלה. והם זה, כאילו, ריחמתי עליה אפילו, מסכנה, מה קרה? כאילו, צריכה להפיל את זה עליה. כולם צריכים לקחת את זה, לשמוע איך גיליתם להתמודדת מול כעסים. היא תובנה מאוד מאוד חשובה לחיים. שזה לא מוצדק. שזה לא מוצדק, כמובן. שזה לא מוצדק, אבל צריכים לטפל בזה. אני צריך לדעת שזה מוצדק או לא מוצדק. וגם שזה מוצדק, זה בסדר שלפעמים אנחנו טועים ונכשלים. זה בסדר גמור. ואנחנו נבדוק מה אפשר לתקן, אבל לא לקחת את זה אישי, לא אומר שאני תפוקה, זה לא אומר שאני בעייתית, לא. יש לך משהו עוד להוסיף לנו כל הקטע של טיפול? מה בא לך להגיד? אני כן אגיד שאני חושב שבאמת היום בגלל ההמוניות שיש בציבור ובאמת שיש כל כך הרבה אנשים ועוד וכולם מתחנכים במסגרות המוניות ובצורה המונית, אז הרבה פעמים אנשים יותר קשה להם לשים לב לייחודיות שלהם, לכישרונות שלהם, לחוזקות שלהם, לחולשות שלהם. וכשהם יכירו את זה, זה בעצם יהיה המתנה שלהם לחיים. ועם זה הם יוכלו להתקדם ולפרוץ הלאה והלאה והלאה. וזה באמת תהליך ארוך, שאנשים, מי שבאמת רוצה להתקדם, אני חושב שהוא חייב והוא מוכרח להתחיל להכיר את עצמו, להבין את עצמו, לראות מי הוא, מה הוא. ורק אז הוא יכול לקחת את החוזקות שלו ולפרוץ איתם ולקחת איתם הלאה. ואני לא יכול להבטיח שאני, איך אומרים, קוסם, אבל זה הדבר שאני מנסה לעשות. עם כל האנשים שאני מנסה לעזור להם. עם כל האנשים שאני עוזר להם. אני מנסה לתת להם את הכלים, איך שהם יכירו את עצמם, יבינו את עצמם, יתייחסו קצת בסלחנות לעצמם, פחות יפסיקו לבקר את עצמם על כל דבר, יראו מה טוב בהם וגם יש דברים פחות טובים. זה גם טוב, זה גם בסדר. ורק ככה הם יוכלו באמת לפרוץ הלאה ובאמת להתקדם עוד ועוד. ואני חייב לסיים עם משפט שמאוד מאוד מדבר אליי, זה המשפט שאומר, יש איזה כבר שיר, משפט של רב נחמן מברסלב, שהוא אומר משפט, השיר מפורסם, המילים המדויקות קצת פחות מפורסמות, המילים הן, דע שכל אדם צריך לעבור גשר צר מאוד מאוד, לא בשיר זה פעם אחת מאוד, פעמיים, כל אדם צריך לעבור גשר צר מאוד מאוד. כל בן אדם צריך לעבור גשר צר. אני חושב שהגשר הצר זה הגשר הזה שבן אדם צריך להכיר את עצמו, זה גשר צר. בן אדם הוא בן אדם ייחודי, אתה לא יכול לחשוב על עצמך שאתה א' ולא משהו אחר, אתה צריך לדעת בדיוק מה אתה. וכדי לדעת, ואז כשאתה תדע את זה, השלב הבא זה להתקדם עם זה הלאה. וגם זה צריך הרבה פעמים אומץ. וזה החלק השני של המשפט שלו, שהכלל והעיקר לא לפחד כלל. שאחרי שאתה מכיר את עצמך, לא לפחד, ללכת עם האמת שלך, עם התכונות שלך, וללכת, ואיך אומרים, השמיים עם הגבול. מדהים, מדהים. תודה רבה, תודה שהיית כאן. תודה רבה שהזמנת אותי, שהסכמת לי להגיע. אני חושבת איך נסיים את זה? רגע, איך את רוצה? איך את המומחית פה? הגענו לעוד פרק של ג'אסט דו. אני חושבת שהפרק הזה היה מרתק. סיום שנייה, הגענו לסוף, זה משמע שאת מתחילה. אז הגענו לעוד סיום של פרק של ג'אסט דו. היה פרק מדהים, מאוד אמיתי, מאוד חשפני. קיבלנו המון ממך. המון. תודה. מתי יוצא לנו לשבת שעה ומשהו ולדבר על הנושאים האלה? בהחלט. נכון? בהחלט. תקשיב. בהחלט זה לא יוצא הרבה. לא יוצא. כן, כן. מדהים. באמת. שמחתי. תודה לך שהגעת. תודה לך שהזמנת אותי. תקשיבו, אני התחילה לעשות את זה, פודקאסטים לזוגות, שהתחילו לדבר אחד מהשני. ממש. אני שמעתי, מישהו אמר לי שיש כזה דבר. כן? שזה מזכירים לזוגות, לא עושים זה אחרי